בתפיסה המדעית מקובלת דעתו של פרויד שהחלום הוא מפתח לגילוי עולמו הפנימי של האדם אבל אי אפשר לצפות את העתיד באמצעות חלום. לעומת זאת גם בתנ״ך וגם היום יש הרבה עדויות שבעולם המדע הולכים וחוקרים אותם יש יותר פתיחות לחקור את העניין. עדויות על לא מעט מקרים שאנשים צפו את העתיד באמצעות חלום. פרויד טען שאי אפשר לצפות עתיד באמצעות חלום מכיוון ש... איך אפשר? איך אפשר שהאדם ידע מה יהיה בעתיד? אבל בתורת הקבלה מוסבר, כך כותב הרמח"ל, שיש שני סוגים של חלומות. יש חלום שעליו נאמר, חלומות שב ידברו. זה חלום שבו האדם פורק את הלחצים, את המחשבות, את השאיפות, תקוות, מאוויים, תשוקות, מה שהוא חווה במשך היום, פורק את הדברים בלילה, קם רגוע יותר. על חלום כזה נאמר, חלומות שב ידברו, כלומר, אין לזה שום משקל. לעומת זאת, יש חלום שבו האדם יכול לצפות את העתיד, ובתורת הקבלה מוסבר איך ייתכן שאנשים פשוטים כמונו, לא נביאים ולא בעלי דרגות רוחניות גבוהות, איך ייתכן שאנחנו יכולים לצפות את העתיד. אבל התשובה היא, מכיוון שהאדם האמיתי הוא האדם הרוחני, והגוף הוא רק לבוש, כשאדם נפטר, הוא מגיח מהכיסוי הזה, מהגוף, מלשון מגופה, מגיף וסוגר על האני האמיתי, האדם יוצא והגוף נשאר מוטל מת. אבל בשעת השינה, השינה אומר התלמוד, אחד משישים מהמוות. יש רבדים מסוימים, הנפש נשארת בגוף, זה הרובד הנמוך ביותר. לכן האדם הישן, הוא נראה גם מת וגם חי. אבל, רק הנפש נשארת בגוף. כל הרבדים האחרים, רוח, נשמה, חיה ויחידה, שהם בעצם כמו שכבות שכבות, כמו גלדים של בצל, כל אלה יוצאים מתוך הגוף. לכן האדם לא יכול לתפקד בשינה כמו שהוא ער. אותו חלק רוחני שיוצא מהגוף, הרי מבחינה מסוימת הוא דומה לרוח של אדם שנפטר. כי יש כאן נשמה רוחנית בלי גוף. באותה שעה, אותם רבדים שנמצאים מחוץ לגוף, כמו אדם שנפטר, הרובד הזה, או הרבדים האלה, יכולים לקבל מידע מבחוץ ולהזרים אל תוך הנפש שנמצאת בגוף. וככה אדם יכול באמצעות חלום לצפות את העתיד. איך נדע לזהות מהו חלום אמיתי שצופה את העתיד, ומהו חלום שעליו נאמר חלומות שוו ידברו? חלום שחשבנו עליו ביום, על זה נאמר חלומות שוו ידברו. אם לא חשבנו ביום, עדיין יש כמה מבחנים שצריך לבדוק האם מדובר בחלום אמיתי. בתלמוד מסכת ברכות כתוב, ג' חלומות מתקיימין, כלומר יש שלושה סימנים של חלום אמיתי. החלום האחד, חלום שחלם לו חברו. כלומר, שאדם מספר לך, חלמתי עליך כך וכך, ולא מדובר באדם שחשב עליך, כי אם הוא חשב עליך ביום, שוב חזרנו לאותו עניין. אלא סתם, מכר מספר שחלמתי עליך כך וכך, זה אחד הסימנים של חלום אמיתי. חלום של שחרית, חלום שהוא סמוך ליקיצה, לא ממש בשניות האחרונות, אבל לקראת בוקר, לקראת היקיצה, זה אחד הסימנים של חלום אמיתי, כי בתחילת הלילה הנפש פורקת את הלחצים של היום. ואז אין מקום לקבל מידע מבחוץ, חלום של שחרית זה אחד הסימנים של חלום אמיתי, וחלום שנפתר בתוך חלום. כשאדם רואה חלום שהוא בא כחידה, אבל בתוך החלום הוא מקבל גם את הפתרון, או באמצעות כיתוב, או דיבור, זה גם אחד הסימנים של חלום אמיתי. ממשיך התלמוד, יש אומרים, גם חלום שחוזר על עצמו פעמיים, גם הוא אחד הסימנים. לאחר שבדקנו וראינו שהחלום הזה לא שייך למחלקת החלומות שוו ידברו, אלא למחלקת החלומות אחד משישים בנבואה, עוד משפט שנאמר בחז"ל, איך צריך להתייחס לחלום? בזוהר כתוב שהחולם חלום יספר אותו לאחד מאוהביו כדי שיפתור לו לטובה. ואם סיפר לאחד משונאיו שיפתור לו לרעה, הוא גרם לעצמו להינזק. מכיוון שהחלום מושפע מהדיבור בפה. לכן חשוב לספר את החלום לאדם שיפתור את הדברים לטובה. מלבד זאת, גם אם החלום מבשר דבר שכתוב בספרים, ספרים מוסמכים על פי חז"ל שהחלום הזה מבשר דבר לא טוב, עדיין לא צריך להיבהל. כותב הרב יהודה פתיה, אם מראים לאדם בחלום בשורה לא טובה, הרי יש כאן תמרור אזהרה להודיע לו שהדבר עלול להתרחש. תעשה משהו כדי לבטל. לכן חלום שמבשר פטירה, כמו למשל מה שכתוב על נפילה של שן, אם האדם לא חשב על זה ביום, על נפילת שיניים או טיפול שיניים, וחלם בלילה, זה מבשר חלילה פטירה של קרוב משפחה, ייתן צדקה, וצדקה תציל ממוות. לעניין זה לא מדובר בצדקה לבתי כנסת, אלא צדקה לתת מזון או תרומה לארגונים שעוסקים בחסד או לקרוב משפחה נזקק, לתת מזון חיים מול חיים.